אשרי הזוכה לבוא לסעוד את המשפחה הזו, כי פשוט אין להם פשוט משען ומשענת להישען עליו, אלא אבינו שבשמיים. אז כל אחד שמצטרף לבוא לעזר השם בגיבורים, ותזכו למצוות, כל העוזרים, כל התומכים, יבואו על ברכתם, הקדוש ברוך הוא לא יקפח שכר כל אלה שהם סועדים משפחה כזאת, שלא יעונה להם כל רע, כל ימי חייהם, הם ובניהם ובני בניהם, עד סוף כל הדורות.